בעולם הבא כבר אי אפשר לעשות בתשובה. כל עוד אתה חי, אתה יכול לשנות דרך. אתה יכול לשנות גישה. תראו כמה התורה שלנו אמת. תראו כמה התורה שלנו טובעת מאיתנו להיות ישרי דרך. וזה לא משנה. מתי, איך, למה וכמה. כל הזמן. הכלי יקר כותב שנוח צובה מהבורא התברך להכין אוכל, להכניס לתיבה כדי שיהיה לו אוכל לא לעצמו ולאשתו ולבנה ולכל בעלי החיים. וכך התורה אומרת, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל. יופי. אומר הכלי יקר, מה זה ואתה קח לך? ואתה קח מכל מאכל, מה זה קח לך? מה זה לך? אומר הכלי יקר שזה בדיוק מה שכתוב במצוות עשה של ארבעה מינים, שם כתוב, קחו לכם, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים, קחו ולקחתם לכם, מה גמרא למדה מזה? לכם משלכם, שתיקח משלך. אם אדם גנב לולב ונהנה בו, לא יצא ידי חובה. כי כתוב משלכם. זה לא שלך. אם אדם לקח לולב בהלוואה, ביום הראשון אני מדבר שזה דאורייתא, לא יצא ידי חובה. בהשאלה לא יצא ידי חובה, צריך מתנה על מנת להחזיר. למה זה לא שלך? מבין. אז זה לא שלך. אומר הרב, כלי יקר גם פה אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, קח לך משלך. מה הפשט? אומר הכלי יקר, תקשיבו טוב. נוח יכל להגיד, רגע, הרי מחר יהיה מבול. ממילא כל התבואה שיש פה הולכת להימחק מהעולם. למה שאני לא אקח משל השכנים שלי, הרי במילא עוד מעט יבוא מבול וימחק את זה? הרי זה לא יישאר להם. הם ימותו והיבול ימות והכל ימות, אז בוא ניקח משלהם, וזה לא גזל בכלל, כי זה בלי הולך להיסחף ולהרס. אומר הקדוש ברוך הוא נוח, לא, לא. גם משהו שהולך לאבד משל חבר שלך הוא עדיין שלו, זה גזל. אתה תיקח לך מכל מאכל, משלך. לא לגנוב. אתם הבנתם מה התורה טובעת מאיתנו? אתם קולטים? בוא לאנשים האלה רשעים. שכאלה אומרים, זה רשע מצווה.